אחמד. מאפיית מה? אחמד. הלו. זה העניין שיענו לי רק, כן! הלו! הלו, כן. שלום, כן, שלום לך. מי זה? מלול קוראים לי, שלום. כן, בבקשה. תגידי לי, אני הגעתי למאפייה של זה. של אחמד. שלום לך, סבח אל-חיר. תגידי, יש לי בעיה. כן. אצלנו עכשיו זה החג של הסוכות, של הפסח. אני לא מבינה אותך, אדוני, אני לא מבינה, כי יש לך... רגע, עכשיו את שומעת אותי? تعال اطلع لي برا احكي معنا. الو. אחמד, اه. מה ישמע? مين؟ כף תחיה. مين؟ מלול קוראים לי, מה העניינים? كان ملول كان سبابة ما ادخل. בסדר, תגיד לי, كان יש לי בעיה כפרה, יש לך מאפייה, נכון? كان עכשיו העניין, אני לא שומר מצות. עכשיו אשתי נקטה את כל הבית ואני מת לאכול לחם, מה אני אעשה? בוא תקנה. על כמה אתה יכול לתת לי? כמה אתה רוצה? כמה אתה יכול לתת לי 100 בגטים שיהיה לי לחג כל המועד וזהו, אתה עובד שם כל יום. כלומר בתקופת החג אני אתן לך? אתה עובד בחג? בתקופת החג? אתה עובד בחג עצמו, אתה עובד? לא עובד בחג, היום זה יום אחרון. לא, אז מה, אני צריך איזה 400 פיתה. 400 פיתה? לפחות, להיום? לפחות. 400 פיתה להיום? כן. מתי אתה בא לקחת? כן, אני אבוא עוד איזה חצי שעה, יהיה מוכן? כמה? חצי שעה. שעה? חצי שעה. חצי שעה? כן. כן, בסדר, תבוא עוד חצי שעה. אז כמה, 400 פיתה? 400 פיתה. בסדר, אז תרשום לך מלול. בסדר, מעלול. בסדר, עכשיו תקשיב רגע, אחמד. כן. זה ממסעדת מפגש טיפודי החופש, אכלת שמה? מה? מהמסעדה שלנו, אכלת? לא. יש לנו את מפגש טיפודי החופש, אני לא מדבר עם מלול, מה אוכל לעזור? אם אוכל לעזור ואם אני לא יכול לעזור, בסלאם, תחביקו מולנה, תנו לי לעזור למישהו, כן יכול לעזור לו, כן! מה זה? אני אבוא אליך עוד חצי שעה. חצי שעה אתה לוקח 400 פיתות. בסדר, אז היום ליל הסדר? בסדר, היום. בסדר, אז ליל הסדר היום? מה? היום זה ערב ליל הסדר? כן. בסדר, אז יהיה בסדר? כן, יהיה בסדר. אז בסדר, ביי אחמד. חביבי, אני מחכה לך. ביי חביב قلبي انت. ביי, חביבי. ביי חביבי. כן.